אריאל, יא מלך, אומייגאד. קודם כל רציתי להגיד לך המון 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 מזל טוב על הרכב החדש, ואין ספק שהבונוס רכב הזה הולך לשנות חיים של המון אנשים בארץ, ובוא נראה מה קורה בבונוס בית. זה נראה לי בכלל הולך להיות מטורף. זהו, רוצה להגיד לך באמת שאני אוהבת אותך המון, ואני תופסת ממך ברמות שאתה לא מבין בכלל, כאילו באמת, אין לתאר לראות את כל התהליך שמהרגע שהצטרפת ועד עכשיו, ומה שנהיית, באמת, הבן אדם שנהיית, אני לומדת ממך המון, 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 באמת. אז רציתי להגיד לך המון, המון מזל טוב מכאן, מווייטנאם. אני בחופשה ה-33 שלי, אז ככה, כפי שאתם רואים, אנחנו עושים חיים. כמובן ש... אני לא לבד כאן, הגעתי עם אימא שלי ודודה שלי מארגנטינה, וזה ככה אחת מהמתנות שרציתי להעניק להן, ואנחנו באמת נהנות פה בטירוף מזה, אנשי World Ventures פה בכל פינה. וזהו, רוצה להגיד לך פשוט המון מזל טוב, ושאני אוהבת אותך המון, והייתי מחבקת אותך ונותנת לך חיבוק וירטואלי מיוטיוב, וכל הכבוד, ולכל האנשים הסקפטיים שלא מאמינים, אני קודם כל אוהבת אתכם גם, כי אתם האש והדלק שלנו להוכיח ולהמשיך לעוף על זה. וזה פשוט כיף לראות את כל הסקפטים ככה חושבים שזה לא אמיתי. כי אני בחופשה ה-33 שלי אגב, ואני עדיין לא מצליחה לבזבז את כל מה שאני כאילו מרוויחה. אז זה ממש מטורף. וזהו, אוהבים אתכם המון. Thank you, World Ventures.